כן, מה, אני גם חייב, וגם אני עובד, וניתן בחיים, וזה סיב, וזה, עד היום אתה בשוק מיום, כן? עכשיו תקשיב. בוא נחזיר את המצב של אז להיום. בוא נגיד שיום אותו דבר, שאתה חייב הרבה כסף, אתה חייב לעבוד. נגיד, מה, איזה חוויה קופצת? חוויה רעה. רעה. של אז. של אז, אותו דבר. אותו דבר, עד כאן זה הגיוני. עכשיו, אלא. היה חוויה דומה לפני איזה כמה ימים. ביקשו ממני לעשות עבודה, ועשיתי אותה במשך שעתיים, שלוש, ואז הרגשתי כזה התנגדות, אתה לא יודע. כי זה עושה לך אסוציאציות. אבל זה עשה לי גם טוב, אתה יודע. כי חווית את זה מתוך בחירה. אני שותה קולה הרבה, וכשעשיתי את העבודה, לא שתיתי לי קולה שלושה ימים. אוקיי. אז זה נתן איזושהי אנרגיה, הזרים בתוכי, שלא הצטרפתי. כי אתה בעצם חווית שאתה כאילו עושה את זה מתוך בחירה, זה כאילו היה חוויה מתקנת. כן. אבל, כשאתה נזכר במה שקרה לפני שלושה ימים, זה לא עושה לך רע. הבעיה היא שכשאתה נזכר מה שקרה לפני עשר שנים, זה עושה לך רע. נכון. אנחנו לא מתמודדים עם הדברים הטובים. זה שיש לך חוויות טובות, זה נחמד, אבל אתה לוקח את הכדורים, לא בגלל מה שקרה לפני שלושה ימים, בגלל מה שקרה לפני עשר שנים. כן. עכשיו, אתה יכול... עכשיו תקשיב. עובדתי. היית חייב כסף נגיד, ועבדת כעבד. חווית שאתה עבד שכמו בעבודות פרך, בסדר? כן. זה עובדה. כן. עכשיו יש שתי אפשרויות. שתי אפשרויות. או, עכשיו, הדבר הזה, עכשיו, העובדה היא שזה מה שקרה. עכשיו יש שלוש דרכים להסתכל על זה, נכון? יש שלוש דרכים. דרך אחת לחשוב שזה טוב, דרך אחת לחשוב שזה רע, דרך אחת לחשוב שזה לא משנה, נכון? יש שלוש אופציות. או שזה טוב מה שהיה. או שזה רע מה שהיה, או שזה לא משנה, או שזה גם וגם, בסדר? מה זה גם וגם? שזה גם קצת טוב, קצת רע, קצת לא משנה. כן. אבל, בסדר? עכשיו, מה שקורה אצלך, שכשאתה נזכר במה שהיה, אתה חווה את זה, אתה חווה שזה רע. זה עושה אותך רע, אוקיי? זה עובדה. עכשיו השאלה היא כזאת. האם, שאתה צריך לשאול את עצמך, מה שקרה, אתה חושב שאתה חייב לחשוב שזה רע? יש לנו עוד שתי אופציות. אופציה נוספת לחשוב שזה טוב, אופציה שלישית לחשוב שזה לא משנה, או אפילו לשנות את המינונים, שזה פחות רע ויותר טוב. עכשיו, אתה מבין, תראה, יש לנו, אתה היום נגיד חושב שזה רע ככה, וטוב טיפה, עכשיו, זה עובדה, ולכן אם אתה נזכר בזה, זה עושה לך רע. עכשיו, השאלה היא, האם אפשר לשנות את זה? למה? או לחשוב שזה היה ממש טוב, או לחשוב שזה היה טוב, חצי חצי. או לא חושב שזה בכלל לא משנה. תבין, זאת השאלה. עכשיו תרכז את המשל. אם כל פעם שאתה נזכר, עכשיו, אם אתה חושב, או אם תגיע למסקנה, שכל פעם שאני נזכר במה שהיה, אני חייב לפרש את זה שזה היה 99% רע. אם זאת האמת, אז מחויב שכל פעם שתזכר בזה תרגיש רע. ואז מחויב שתסבול. ואז או שתקבל על זה שאתה סובל בלי כדורים, או שתקבל על זה סובל עם כדורים. אבל אם תתבונן בזה טוב, יכול להיות שתגלה שאולי יש דרך שתסתכל על זה בצורה כזאת, או בצורה כזאת, או בצורה ניטרלית. ואז אם תמצא את הדרך לשנות את ההסתכלות שלך על מה שהיה, אז שתזכר בזה, תוכל לחוות את זה במקום אחר, אבל אתה לא צריך את הכדורים. תסביר מה הבנת. כאילו עכשיו אני רואה שזה רע ככה. האירוע ההוא. האירוע ההוא. אם הוא היה היום, אז בעדיין אתה אומר, זה ככה. אם הוא היה היום, הייתי מגדיר שאני רואה גם קצת טוב בזה. יפה, כי עשית עבודה 10 שנים של מודעות, של התפתחות, של... כן. אוקיי. עכשיו, כשהגדרתי את זה כרע, אני אומר משהו משלי. אז כאילו, הרע הזה לא נתן לי כוח. הוא הדחיק משהו. אוקיי, מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אני חושב משהו שהוא רע, אז אני לא נותן לו קיום. לא נותן לו... אתה לא מקבל כוח. אותו. לא, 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 אוקיי. לא נותן לו כוח. אוקיי. כן? אז... ואז הוא כאילו דוחק אותי למצב של שפלות לגמרי. ומה שהבנתי ממך שלא חייב לשפוט את זה שזה היה רע וככה, אלא גם יכול להיות מצב חצי רע, חצי טוב. או הפוך. או הפוך שזה... או בכלל לא. או שזה לא משנה בכלל. עכשיו, מה האמת? זה הטוב? זה הרע? מה האמת?
אז אני אגיד לך מה האמת, אז אני אגיד לך מה האמת. נו, מה אתה רוצה להגיד? האמת מה שאני מבין היום זה ש... כאילו המציאות מורכבת מרב לטוב. נגיד מישהו יושב במסעדה ומישהו מגיש לו אוכל. אז מי שמגיש לו אוכל לא רע, ומי שאוכל לא טוב. אבל אם אנחנו מסתכלים מהצד על שניהם, אז אנחנו רואים מציאות שהיא אחת. אוקיי. אמרת שגם יכול להיות הפוך. יכול להיות שהוא... תקשיב, בפשיטות, בפשיטות. כן. יש פה שולחן. כן. או שזה יכול להיות טוב, יכול להיות רע, יכול להיות שזה לא משנה. תלוי את מי שואלים, נכון? כן. עכשיו, כשאני אומר תלוי את מי שואלים, לא שהוא יגיד שזה טוב, הוא יגיד שזה רע. גם אתה עצמך, אם אתה תסתכל על זה מפה זה טוב, אם תסתכל על זה מפה זה רע. אתה רוצה שאני אגיד לך לדוגמה מה טוב בזה שהרגשת רע אז? מה טוב בזה? מה היה רע בזה? שזה השפיל אותך? מה היה הכי... מה רע? למה זה היה רע מה שהיה? זה כאב לי שזה... כי חווית שאתה עבד? שנגד הרצון. עכשיו בוא נהפוך את זה. אתה יודע מה היה טוב בזה? שזה היה נגד הרצון. למה זה טוב שזה נגד? זה החווית שזה אונס, השפלה, דיכוי, זה טוב, אתה יודע למה? כי זה קרב אותך לחוויה של האחד. כי אתה היית באגו, אני ואני ואני ואני, ואז עשו ואת אז אני כלום. אז מהכלום, לאיפה אתה מגיע? לאחד, נכון? אז זאת אומרת שהיית צריך, אם היית זה, אפילו ללכת להיות שם עוד שנה. עוד שנה היה מגיע לאחד חזק. הייתי מגיע לשמור לכדורים. לא, זה לא עניין בכדורים, תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אתה, תקשיב, אתה יכול לבחור להגיד שזה רע. זה מה שאתה עושה עכשיו, אתה בוחר לחשוב שזה רע. אבל אני מסביר לך שאם תרצה, יש אינסוף פירושים אפשריים לכל אירוע. כל אירוע, אתה יכול לפרש אותו באינסוף צורות. אתה יכול להגיד שזה טוב, כי בזכות זה, זה גרם לך לגלות שאתה לא חייב לעבוד. אתה יכול להגיד שזה טוב, כי משהו. אתה יכול להגיד שזה טוב מהרבה סיבות. ואתה יכול להגיד, מה זה משנה? בסוף אני מת. ככה, ככה, אז בדרך הייתי פה, הייתי שם. אתה יכול להגיד עוד דבר. חווית השפלה מזה שזה נגד רצונך? כן. תכלס, בוא נגיד שאתה לא עובד, אתה גם כן עושה תמיד נגד רצונך. כל מה שאתה עושה זה נגד רצונך. יש לך בוס שקוראים לו רצון, שום לך, קום, שב, לך, תאכל, שתה. נכון. זה אותו דבר, 24 שעות. לא 11 שעות ביום, 24 שעות ביום. מה זה שנה? אני לא... יש לי שאלה, אם לא היית עובד, אם לא היית עובד לפני שנה, מה היית עושה? נגיד, נגיד שהיית בים, היו נותנים לך $1,000,000, היית בים יותר? נגיד. אתה גם עבד, אתה גם עבד, גם בים אתה עבד, אתה עבד של משהו אחר. כן. אני חייב משהו. מה זה שונה? במקום לעבוד בים, עבדת להסתכל, לחפש את עצמך בים, חיפשת את עצמך בעולם, סך הכל עשית את העסוקה. זה רק צורות שונות. העניין שם, אם להיות מדויק, שכאילו שם זה היה כמו כפייה, כמו נגיד הרצון, אבל כל דבר זה כפייה. ופה אני לא מרגיש... אבל מה, ומה האמת? באמת, קודם כל זה באמת היה כפייה. יכולת לקום וללכת, נכון? בעיקרון, אבל לא היה לי את זה בראש. יש לי שאלה. פה, עכשיו אתה בכפייה? לא. למה? כי אתה יכול לקום וללכת. נכון. שם, היית בכפייה? גם לא יכולת לקום וללכת. אבל הייתי צריך כסף וכל זה. אז למה? אז מה? גם פה אתה יכול ללכת. רגע, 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 שנייה, רגע, שנייה. לא משנה, לא משנה, לא משנה. פה אתה יכול לקום וללכת? כן. למה אתה לא הולך? כי אתה רוצה תשובה. כן, נכון. אז אותו דבר. שם רצית כסף, פה אתה רוצה תשובה. מה זה שונה? למה אתה לא הולך? כי אתה רוצה תשובה. נכון. למה לא הלכת? כי רצית כסף. נכון. האם זה שאתה רוצה תשובה, זה מונע ממך לקום וללכת? לא. לא. אז גם זה שרצית כסף, זה לא מונע ממך לקום וללכת. נכון. אם הייתי יותר חכם, לא אותו רגע, אז הייתי קם לא הולך. לא משנה אם היה. אנחנו דברים על היום. היום אתה חושב שמישהו הכריח אותך? יכולת להגיד, לא אכפת לי שאני חייב את הכסף ומבחינתי למות, זהו. יכולת לבחור את זה. כן. אתה, יש לך בחירה חופשית, יכולת להגיד, לא אכפת לי. העובדה שלא בחרתי כאן. אבל בחרת, נכון, אבל בחרת אחרת, אתה בחרת אחרת. כן, בחרתי בחיים האלה שאני חובר אותם היום, בעצם. לא, אתה בחרת לעבוד. לא הכריחו אותך לעבוד, אתה בחרת לעבוד. כן. יכולת להגיד, לא אכפת לי שאין לי כסף, מבחינתי למות וזהו. לא, זה התעתור, מה שהרבה אומר לאנשים, שאומרים, לא, כפו עליי.
זה בדיוק מה שנראה לי מנסה להדליך, שלא כפו עליך, אתה בחרת, יכולת לעזור, ובכל זאת בחרת משאר כי סיבת כאלה ואחרות. חבית יכולת לעזור, אבל לא חבית את זה שאתה בוחר את זה, חבית שקופים עליך, וזה פה אותה עתיבה. אני רוצה להביא אותו לחוויה של שווה. אני רוצה להביא אותך לחוויה של שווה. אני רוצה להביא אותך, תבין לאיפה אני רוצה, אני רוצה להביא אותך לחוויה של שווה. שהכל יראה לך שווה, שמבחינתך לשבת כמו... אם היית ראש הממשלה, תגיד לי, ראש הממשלה, אתה חושב שעובד פחות קשה ממך, תכלס? אתה מכיר מישהו שעובד פחות קשה ממך? מי עובד פחות? אתה מכיר מקצוע שעובדים פחות קשה ממה שעבדת שם? כל דבר קשה, זה לא נכון. יכול להיות שפשוט בן אדם אחר לא מתאמץ מזה. אתה מכיר מישהו שלא מתאמץ? אז גם אתה יכולת לא להתאמץ. מי הפריע לך? מה, אתה חייב להתאמץ? היית אומר לא מתאמץ. אתה רצית להתאמץ, התאמצת. זה איזשהו מצב פנימי שצריך. בוא נגדיר את זה ככה. תקשיב, מה בעצם עושה לך הכי רעש? שגילית שאתה לא כל יכול? שגילית שאתה לא חופשי כרצונך החופשי? היום או ש... לא, אז, אז, אז. אם אני מחתקשיב, אם אני לוקח את הסיטואציה של... העבודה הייתה פיגיד רצון שלי. אז מה אם זה כפי? אני לא רציתי לבצע את העבודה, וזה לא עניין אותי בכלל, העבודה הזאת. לא עניין אותי בכלל. אז מה? מה הבעיה בזה? אני צריך לעשות את משהו... אז מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? אז גילית, עכשיו לוקחים אותך, אורי לך כל יום אתה עבד, דוחף את האבן רחיים, ככה, כל אלה. נגיד, עד שאתה מת, נגיד, נגיד. מה הבעיה בזה? מה אתה חושב שאני עושה 24 שעות ביממה? אותו דבר. דבר איתך, מה זה שונה מאשר לדחוף את אבן הרחיים? מה זה שונה בסוף? מה זה שונה? זה נכון, רגע, זה נכון שזה גם שונה. כי אם יגידו לי בוא נדחוף את אבן הרחיים, נגיד שאני לא רוצה. אבל אם יחליך אותי לדחוף את אבן הרחיים, נגיד בסדר, זה משנה. אתה חושב שלנסות לשכנע אנשים זה יותר קל מאשר לדחוף את אבן הרחיים? אני שואל אותך, אתה חושב? אבן הרחיים לפחות היא זזה. זה לא זז, אומר, לא, לא זז, זה ככה תקוע בזה וזה. מה זה שונה? זה שונה? זה לא שונה, אתה עושה משהו אחד, אני עשיתי משהו שני, אבל בתכלס... בן אדם שיושן כל יום במיטה, אתה חושב שפה יותר קל לו בחיים? יש לו כל המחשבות, אני לא בסדר, אני לא בסדר, אני לא ממצא את עצמי, אני לא מבטא את עצמי, אני רע לי, אני לא טוב לי, מה אני עושה עם עצמי, מה יהיה איתי? יותר טוב לא, הבן אדם שעובד, למה אני עובד, למה אני לא נח, למה אני לא נח, למה אני לא נח, והוא נח, למה אני לא עובד, למה אני לא עובד. אותו דבר, זה לא שונה. יש בעיקרון, בן אדם תמיד רוצה משהו אחר, זה לא משנה מה בכלל. מה שאני אגיד לך, תרצה משהו אחר. כן. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז זה כבר לא משנה כל כך אם עבדת, אז אתה אומר, טוב, אז עבדתי. אז אמרת, אלוהים מדבר איתך, נכון? יותר מפעם. אז אני אגיד לך לסוד, לפני 10 שנים הוא גם דיבר איתך. הוא כל היום דיבר איתך, אמר לך, קום, לך לעבודה. שתב פה על הכיסא, אל תזוז, תתאמץ. זה גם אלו, מי רצה את זה? מי שאמר לך לקום, אמר לך, שב, נכון? אם...